בעזרת השם היום נראה כמה נקודות שקשורות לחנוכה. חז"ל אומרים דבר ביתו מה טוב, והחג של חנוכה יש בזה דברים, יסודות מאוד מאוד עמוקים להבין מהיכן צמח, מהיכן צמח החג, מה המשמעות שלו, וגם מה אנחנו יכולים לפעול, מה הפעולה שלנו בחנוכה. וכדי להבין קצת את עומק הדברים, נגיד קצת הקדמה שקשורה למהלך ההיסטוריה של עם ישראל ואיזשהו תיקון רוחני שנעשה בתוך ההיסטוריה של עם ישראל. אנחנו יודעים, נזכיר נקודה שהרבה פעמים דיברנו עליה, שבכלליות התפקיד של עם ישראל ושל כל אחד באופן פרטי זה מתוך מציאות של הסתרה, מתוך התמודדות של קשיים שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו, העבודה שלנו זה לגלות את האמונה בתוך המלחמה, בתוך ההתמודדות, בתוך החושך, בתוך הקשיים, לגלות את האמונה. וכתוב בספרי המקובלים שזה תכלית הבריאה. התכלית הבריאה זה דווקא העבודה של כל יהודי, כי הקדוש ברוך הוא ברא הרבה עולמות והרבה נבראים, ויש מלאכים בהרבה עולמות, והמלאכים גם כן מתפללים ומשפחים ומודים לקדוש ברוך הוא, אבל עיקר הרצון של הקדוש ברוך הוא זה דווקא מהעבודה שלנו. וזה מה שאומרים בעשרת ימי תשובה, בחלק מהמחזורים של התפילות, כתוב אבית תהילה מגושי אפר קרוצי חומר. אבית זה לשון התאבת, תאווה. ממי הקדוש ברוך הוא יש לו אהבה, אבל הקדוש ברוך הוא גם יש תאווה. ממי, למי התאווה של הקדוש ברוך הוא? מגושי אפר קרוצי חומר. מה זה גושי אפר קרוצי חומר? דווקא אנחנו פה בעולם הזה שעובר עלינו כל כך הרבה ניסיונות וקשיים והתמודדויות, אז הקדוש ברוך הוא אוהב את כל הבריאה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אוהב את כולם. אבל את מי, למי הקדוש ברוך הוא מתאווה? דווקא לגושי אפר קרוצי חומר. דווקא למי, לנו, בני אדם שבעולם הזה עוברים כל כך הרבה קשיים, כל כך הרבה ניסיונות והתמודדויות, ומתוך זה מתחזקים ומתעצמים להתקרב אליו, להאמין בו, להתפלל אליו, לקום מכל הנפילות שעוברות עלינו. אז זה נקרא התאווה של הקדוש ברוך הוא. מה זה תאווה? תאווה זה נקרא שהאהבה היא בתוקף. כשמתחיל לבור אצל האדם, האהבה זה כבר הופך להיות גדר של תאווה. שאדם מרגיש שהוא חייב להתחבר עם הדבר שהוא תאב אליו. אז התאווה של הקדוש ברוך הוא זה דווקא אנחנו פה בעולם הזה, בכל ההתמודדויות שלנו. והרבה פעמים הזכרנו שזה נקרא תכלית הבריאה. התכלית הבריאה באופן הזה, שהקדוש ברוך הוא ברא עולם, ברא העלמה, ברא הסתרה, אז הוא רצה ורוצה ומשתוקק למלחמה שלנו מתוך המציאות הזאת. אבל המציאות היא קשה, מכיוון שעובר עלינו באמת מלחמות מאוד קשות, לכן הקדוש ברוך הוא גם עוזר לנו בתוך המלחמות האלה. אז אומר אחד מגדולי המקובלים בדורות האחרונים, הרשש, שבאיזה אופן הקדוש ברוך הוא עוזר לנו? הוא מאיר לנו אור. הוא מאיר לנו משמי מרומים, מהמקומות הכי גבוהים, מכיסא הכבוד ולמעלה, מאיר לנו אור. והאור, איך אנחנו מקבלים את האור? איך מגיע לנו האור? האור מגיע לנו על ידי התורה והצדיקים. בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה, הוא התחיל להאיר את האור לתוך הבריאה, לכלל עם ישראל. אבל התורה עצמה היא לא מספיקה, כי אנחנו לא יודעים איך להתחבר איתה נכון, עם התורה, וזה התפקיד של הצדיקים, שמלמדים אותנו תורה, ומאירים לנו את התורה, איך ללמוד את זה נכון, איך להתנהג נכון עם התורה, כי זה בכל דור ודור, זה משתנה מדורות לדורות, ובכל אדם באופן פרטי, לכן אנחנו צריכים מדריכים, מכוונים, והצדיקים מכוונים אותנו איך אנחנו מתחברים עם התורה. לכן, מבריאת העולם, חטא אדם הראשון, ובעיקר בכלליות עם ישראל, מזמן מתן תורה, עד ביאת משיח צדקנו, זה המציאות הכללית שלנו. אנחנו נמצאים בתוך מלחמה של הסתרה, ועל ידי התורה והצדיקים אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. אבל עם כל זה, שזה היסוד, זה הכלל,
יש בזה כמה וכמה דברים כמובן פרטיים. להתחיל להתבונן קצת יותר לעומק, באיזה אופן התורה והצדיקים מאירים לנו. כי זה משתנה במשך הדורות. הדברים משתנים. כמו שאם אנחנו הולכים לתקופת בית המקדש הראשון, אז היה תורה והיו צדיקים, בוודאי שהתורה שהתגלתה לפני 2500 שנה, אנשי בית המקדש הראשון, והצדיקים שהיו אז, זה מאוד שונה מהתקופה שלנו. מדוע? כי לכל דור ודור יש את הנשמות המיוחדות שלו, ואז התורה מתגלית, והצדיקים מגלים לנו את התורה לפי הצורך של הנשמות. זה גם כתוב הרבה בספרים הקדושים. ובכלליות הדורות, אם אנחנו עכשיו נסתכל, ניקח את התקופה, מזמן מתן תורה, זה היה לפני 3,300 שנה, עד ימינו, עד התקופה שלנו, בכלליות זה מתחלק לשני תקופות. יש שני תקופות כלליות שהן מאוד מאוד שונות במהותם, שתי התקופות האלה. התקופה הראשונה זה מזמן מתן תורה, ממשה רבנו, עד בניין בית המקדש השני. כמה שנים זה? ממתן תורה עד בניין בית המקדש השני, עלו לארץ, עד תקופת השופטים, המלכים, בנו את בית המקדש הראשון, שלמה המלך, ואחר כך נחרב בית המקדש, והיה גלות בבל 70 שנה, חזרו לארץ. כל זה זה בערך 1,100 שנים. 1,100 שנים, זה התקופה הראשונה. התקופה הזאת נקראת תקופת הנבואה. היו נביאים בעם ישראל. עוד מעט קצת נסביר מה הכוונה. כשעם ישראל בנה את בית המקדש השני, פסקה הנבואה. הפסיקו להיות נביאים בעם ישראל, ואז התחילה תקופה חדשה, שזה היה לפני בערך 2,200 שנה. זאת אומרת, מאז שהקימו את בית המקדש השני, הקדוש ברוך הוא שינה את הנהגת העולם. הייתה עד אז, ממתן תורה, הייתה הנהגה של נבואה. שאנחנו היינו רוצים, שהקדוש ברוך הוא היה רוצה למסור לנו מסר, הוא היה רוצה להעביר לנו דברי תורה, או תוכחות, או עצות, היו נביאים, הקדוש ברוך הוא היה מדבר איתם, היו באים ואומרים לנו מה שהקדוש ברוך הוא דיבר איתם. כשבנו את בית המקדש השני, המנהיגים של עם ישראל, כשבנו את בית המקדש השני, המנהיגים היו אנשי כנסת גדולה. שאחד מהמגדולי אנשי כנסת גדולה, מהראשים של אנשי כנסת גדולה, היה שמעון הצדיק, שהיה כהן גדול. והיו גם, הנביאים האחרונים היו מאנשי כנסת גדולה. היו שלושה נביאים, חגי, מלאכי וזכריה, וזהו, כשהם מתו, הפסיקו להיות נביאים בעם ישראל. ואז מתחילה תקופה חדשה. מהי התקופה החדשה? התקופה החדשה נקראת תקופת החוכמה. עד אז היה הנבואה, ולפני 2,200 שנה התחילה תקופת החוכמה. הנבואה ואחר כך החוכמה, מה מטרתם? מטרתם זה לתת לנו כלים, לעזור לנו להתמודד, לעמוד בהתמודדות הזאת שאנחנו צריכים להתמודד כנגד כל מלחמות היצר הרע. כל מה שעובר בכלל עם ישראל ובפרטיות על כל אחד ואחד מאיתנו, אז אנחנו צריכים, כמו שאמרנו, התורה והצדיקים צריכים לעזור לנו, והעזרה היא, בתקופה הראשונה זה על ידי נביאים, ובתקופה השנייה זה על ידי חכמים. יש הבדלים מאוד גדולים, הבדלים מאוד גדולים בין שני התקופות האלה. התקופה של הנביאים, אז בעם ישראל היה את הנבואה, ובתקופת הנבואה להרגיש את הקרבה של הקדוש ברוך הוא, להשיג את התורה, היה מי שרצה, היה לו כלים, היה לו השערים, היו הרבה יותר פתוחים מתקופת החוכמה. פירוש הדבר, כשהיו נביאים, היה אפשר להגיע לנבואה, היה אפשר להגיע לרוח הקודש, היה אפשר להגיע למדרגות גבוהות מאוד בקשר והתחברות עם הקדוש ברוך הוא. תקופת החוכמה הרבה יותר קשה. ברגע שהתחילה תקופת החוכמה, זה כבר לא כמו בזמן הנבואה. זה מצד התורה, מצד המלחמות הרוחניות שהיו, בזמן הנביאים, בתקופת הנבואה, היה מלחמה רוחנית אחרת לגמרי ממה שאנחנו מכירים. אנחנו לא מכירים את זה היום. זה היה יצרה שהחכמים, החכמים הראשונים, שבתקופת החוכמה, אנשי כנסת גדולה ביטלו אותו. זה היה יצרה של עבודה זרה. אנחנו היום לא מכירים את היצרה של עבודה זרה. יש השלכות, יש איזשהו ענפים קטנים מזה. אבל שהיה יצרה של עבודה זרה, זה היה יצרה מאוד מאוד גדול. מאוד גדול, שאנחנו לא מתארים את עוצמתו. היום, שאנחנו חושבים על עבודה זרה, זה נראה לנו השטות הכי גדולה בעולם. ללכת לעבוד בשביל פסל או בשביל איזה אליל, זה נראה שטות הכי גדולה, שיגעון הכי גדול. אבל באמת, למה זה נראה שיגעון?
זה נראה שיגעון, כי אין בזה יצר הרע. אם כשהיה יצר הרע בזה, אז חז"ל אומרים, אי אפשר בכלל לתאר את הקושי הזה. אם אנחנו רוצים קצת להבין מה היה גודל היצר הרע של עבודה זרה, אז צריך לקחת היום דוגמה לדבר, זה אדם שמכור לסמים. אנחנו יודעים שעד כמה קשה להשתחרר מהסמים, כמה זה קשה לאדם, צריך לדעת, היצר של עבודה זרה היה הרבה יותר גדול מזה. אז מפה אנחנו יכולים להבין איזה עוצמה זה היה היצר של עבודה זרה. אבל חז"ל ביטלו, אנשי כנסת גדולה ביטלו את זה. ביטלו את היצר של עבודה זרה, ואז גם התבטלה הנבואה בעם ישראל, התחילה התקופה החדשה, תקופת החוכמה. מה החוכמה? בזמן הנביאים, כנגד הנבואה, כנגד קדושת התורה והנבואה שהיה בעם ישראל, היצר הרע שכנגד זה היה עבודה זרה. כשהתחילה החוכמה, התחילה מלחמה חדשה. כל המלחמה בין הטוב ובין הרע, בין היצר הטוב, היצר הקדושה והטומאה, קיבלו פנים חדשות לגמרי. מה התחיל להיות בעולם? מצד הקדושה זה חוכמת התורה. אז התחילו החכמים הגדולים, זה נקרא אנשי כנסת גדולה, ואחר כך הזוגות, ואחר כך התנאים, שהם היו עיקר חוכמת התורה, התגלתה על ידי התנאים. התנאים זה רבי עקיבא, רבי מאיר, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה. הם היו הראשונים שגילו לעם ישראל בהתגלות את כל חוכמת התורה, וכל כוח הקדושה שיש בעם ישראל זה על ידם. היום אנחנו מקבלים את הקדושה מאותם תנאים. הם פעלו, כמו שנראה קצת בהמשך, הם פעלו עד סוף כל הדורות. היה להם מסירות נפש מאוד גדולה, ובפעולה שלהם הם פעלו עד סוף כל הדורות. כנגד חוכמת התורה, תמיד צריך להיות עד הזמן הגאולה, זה לעומת זה עשה האלוקים. כמו שיש דברים שבקדושה, כנגד זה יש גם דברים ביצר הרע, ובכוחות הטומאה. מה עומד כנגד חוכמת התורה? חוכמת יוון. חוכמת יוון זה השורש של כל כוחות היצר הרע היום. כל התרבות שאנחנו מכירים, התרבות המערבית, החוכמות, האוניברסיטאות, כל דרכי החיים, ההשקפה, השורש שלהם, הכל זה בחוכמת יוון. מתי התפתחה בעולם חוכמת יוון? מי שמכיר קצת את ההיסטוריה, יכולים לראות בזה דבר פלא. בירושלים יש בו אנשי כנסת גדולה, היו 120 חכמים וצדיקים, והחליטו שהם מבטלים את היצרה של עבודה זרה בעולם. ביטלו את זה בדיוק באותה תקופה. אפשר לראות את זה בספרי ההיסטוריה, זה מה שיוצא באותם שנים. היוון עוברת שינויים מאוד מאוד קיצוניים. עד אנשי כנסת גדולה, שזה אז בנו את בית המקדש השני, איזה מין מדינה הייתה יוון? אפשר לראות את זה בספרי ההיסטוריה, איזה מין מדינה זאת הייתה? הייתה המדינה עם הכי הרבה אלילים. הכי הרבה אלילים בעולם היו היוונים. ביוון, בכל בית טוב, בינוני, הכוונה בורגני, רגיל, שיש מזכורת בינונית, יש לפחות 15 אלילים. הוא הולך למסיבה, יש לו פסל למסיבה. הוא עושה איזה התקשרות. דרך אגב, היסוד של ההתקשרות מתחיל מיוון. שם הם היו אומרים, הרי אני מקשר את עצמי עם כל האלילים, עם כל היה להם שמות, ובפרט, עכשיו, תלוי, לאן הוא הולך? היה פסל אליל למסיבות, אליל לעבודה, אליל ללכת לשוק. כל דבר שהם הולכים, היו מבקשים רשות מהאליל, היה להם שם בארון סדרה של אלילים, ובכל דבר הם מדברים עם האלילים, הם מתבטלים לאלילים, מתפללים, מתקשרים עם האלילים. לא הייתה מדינה בעולם עם כל כך הרבה אלילים. באותה תקופה שאנשי כנסת גדולה ביטלו את היצרה של עבודה זרה, כל העולם עכשיו מתחיל לעבור את השינוי. הם לא מבטלים את זה רק בעם ישראל. שהחכמי התורה פועלים, הם משנים את הנהגת כל העולם. ואז בדיוק באותה תקופה, פתאום קמים ביוון, מורדים, ממש מהפכנים, או פתאום הם הופכים את כל יוון. מי זה היו המורדים הראשונים? הפילוסופים היוונים הראשונים, סוקרטוס, אפלטון, אריסטו, יש כאלה שיש להם סיוט מהרביעי. יש כאלה מהבית ספר העממי, הם רק זוכרים, רואים, אני לא יודע אם להגיד את השם הזה, כי אמרו לי כמה שאני מזכיר את השם הזה, זה מרגישים חלחלה, פתאום נזכרים בכל מיני משולשים, פיתגורס, זה היה הפילוסוף הרביעי ביוון. אז הם, הפילוסופים הראשונים, הם הפכו את יוון. לכן, את הראשון, סוקרטס, הוציאו להורג. אמרו לו, מה זה, דעות חדשות, מה זה, כופרים יש פה.
סוקרטס בא ומתחיל לדבר איתם, שהאלילים זה שטות והאבלים, ויש בכלל דרכים אחרות לחיות, ואז הם לא יכולים לקבל אותו בכלל, את סוקרטס לא יכולו לקבל, הרגו אותו. אחר כך באו בעקבותיו, וכבר, אז אמרו, טוב, נכניס אותם לבית סוהר, נראה איך את זה, ולאט לאט הם הפכו את כל יוון. אחרי כמה דורות, יוון פתאום הופכת להיות מהמדינה של האלילים הכי גדולה, לשורש החוכמת יוון. משם יוצאת כל החוכמה החיצונית, המדעים, התרבות, הכל יוצא. עד היום, עד היום, ידוע, שאנחנו משתמשים, אנחנו אפילו לא יודעים, הרבה מילים בשפה שלנו, זה בכלל מילים מיוון. ספורט זה ספרטה, אקדמיה זה מילה יוונית, יוונית עתיקה, אולימפיאדה, זה הכל מושגים מיוון. זה מילים שהיו משתמשים בהם ביוון, ביוון עצמה. ומאז, מאותה תקופה, מתחילה המלחמה הגדולה בין חוכמת התורה לחוכמת יוון. כל הדורות, כל הדורות זה במלחמה הזאת. כשחוכמת יוון, חוכמת יוון זה לא כמו שהיה, היו, יש עמים שהעניין שלהם זה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. כמו עמלק, עמן. עמן שהוא גוזר גזרה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. יוון זה לא כך. אצל יוון זה עניין אחר לגמרי. הם הפוך, הם אוהבים אותנו, הם רוצים להתחבר איתנו, הם רוצים שיהיה התקשרות, כמו ששכם אומר, שכם וחמור אומרים ליעקב, הארץ רחבת ידיים לפניכם, אנחנו נתחתן איתכם, אתם תתחתנו איתנו, הפוך, תרבויות, נתקשר ביחד בתרבויות. יוון, חז"ל קוראים לזה חושך, וחושך על פני תאום זוהי גלות יוון. מדוע היא נקראת חושך? כי יוון רוצה, הנקודה של יוון זה דבר אחד, לכתוב על קרן השור, לכתוב על קרן השור, אין לנו חלק באלוקי ישראל. אחד הגזרות שהיוונים גזרו בארץ, זה שהיהודים יכתבו על קרן השור, אין לנו חלק באלוקי ישראל. למה דווקא על קרן השור? מה הם רצו עכשיו מהשור הזה? מה, הם לא יכולים לעשות פלקטים, פוסטרים, דווקא לכתוב על קרן השור, אין לנו חלק באלוקי ישראל. כתוב בספרים הקדושים, שעומק הדבר, כל המלחמה זה בשור. זה השור, השור זה המלחמה, שם המלחמה בין יוון ובין עם ישראל. השור זה מרמז על הנפש, בכל אדם יש נפש. הנפש, מצד כוחות הנפש, האדם מתאווה. כל התאוות של האדם זה מצד הנפש. יוון, השור של יוון זה הנפש הבהמית, זה תאוות העולם הזה. זה היופי של הגוף, התאוות של הגוף, ההצלחה של הגוף. היה להם גיבורי חיל, היה להם ספורטאים, היו להם אנשים יפים, הכל התרבות של יופי הגוף, זה נקרא השור של יוון. אבל יש, כתוב בזוהר הקדוש, בספרים הקדושים כתוב, שיש מרכבה, יש מרכבה עליונה, זה עולמות רוחנים עליונים. במרכבה העליונה, אחד מהצדדים, אחד מהפנים במרכבה העליונה, זה שור שבקדושה. יש את השור שבמרכבה. אנחנו באמת קשורים עם השור, אנחנו קשורים עם השור שבמרכבה, הם קשורים עם השור שמתהלך פה בשדות. מה ההבדל בין זה לזה? אמרנו קודם שמצד השור, יש לכל דבר בעולמנו יש שורש רוחני. השור של הרוחני של השור זה נקרא הנפש. הנפש היא מתאווה תאוות, נפשי יביטך בלילות. מצד הנפש, כל התאוות באדם זה מצד הנפש. היוונים יודעים את הנפש הבהמית, תאוות העולם הזה. מה כאב להם? למה הם נלחמו איתנו? שהם הבינו, התחילו קצת להבין, שלעם ישראל יש את השור שבמרכבה, השור שבקדושה. מה זה השור שבקדושה? זה גם תאוות. גם השור במרכבה, השור הרוחני, זה גם תאוות. תאוות למה? תאוות לקדוש ברוך הוא. זה מה שאנחנו אומרים, זה מה שכתוב בשיר השירים. נפשי ויתיך בלילות. שמצד השור שבקדושה, שאנחנו מחוברים עם השור שבקדושה, אז איזה מה אנחנו מרגישים בלב? אנחנו מרגישים בלב, אנחנו אוהבים, כוספים להתקרב לקדוש ברוך הוא, ללמוד תורה, להתבודד, להתקרב לצדיקים. כל הרצונות שבוערים בלב האדם היהודי להתקרב לקדושה, זה בא מהשורש שלנו שבשור שבקדושה. זה הכוח של יוסף הצדיק, זה הכוח של כל הצדיקים שמאירים בנו. זה נקרא הנפש האלוקית שבאדם. היוונים שהתחילו, הם היו חכמים, אז הם התחילו להבין שלעם ישראל יש איזה מקום אחר לגמרי, יש שורש אחר, עולם אחר. כל המלחמה של יוון זה לבטל אצלנו את הנקודה של השור שבקדושה.
לכן הם אמרו, תכתבו על קרן השור, אין לנו חלק באלוקי ישראל. כי הם רצו שאנחנו נתקשר עם השור הבהמי, שאנחנו נסכים איתם, נתאחד איתם, באידיאל של העולם, תכלית העולם זה תאוות העולם הזה, ההצלחות של העולם הזה. כל המלחמה בין התורה ובין יוון, בין חוכמת התורה לחוכמת יוון זה, לאן אנחנו מקשרים את עצמנו, עם איזה בחינה אנחנו מתקשרים עם את עצמנו, ואם אנחנו נסתכל על כל הדורות, כל הדורות זה הבירור הזה. לאיפה האדם היהודי מחבר את עצמו ומקשר את עצמו. האם אנחנו מתחברים עם העולם הזה, תאוות העולם הזה, או שאנחנו נלחמים בכל הכוחות שלנו כדי להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, שזה נקרא השור שבקדושה, זה המרכבה. ותקופת החוכמה שהתחילה בבית המקדש השני, כל המהות שלה זה המלחמה הזאת. שואלת הגמרא שאלה, באיזה תקופה יש אפשרות לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא ואת האמונה יותר? האם בתקופת הנבואה או בתקופת החוכמה? מצד אחד, בזמן הנבואה יש שערים פתוחים, מה שאין בזמן החוכמה. הנביאים, זה היו רואים את הקדוש ברוך הוא עין בעין. הנביאים אומרים, ראיתי את השם יושב על הכיסא וכן הלאה, היו גילויים מאוד גדולים. שואלת הגמרא במסכת בבא בתרא, באיזה תקופה יש גילוי יותר גדול? האם בתקופת הנבואה או בתקופת החוכמה? זו השאלה שהגמרא שואלת, מי עדיף ממי? הנביא עדיף מחכם או חכם עדיף מנביא? אומרת הגמרא, חכם עדיף מנביא. מה הכוונה חכם עדיף מנביא? כתוב בספרים הקדושים, מסביר את זה רבי צדוק בספר פרי צדיק, הוא אומר, חכם עדיף מנביא, עדיף זה לשון עודף, לשון יותר. שבזמן החוכמה אפשר לגלות את הקדוש ברוך הוא יותר מאשר בזמן הנבואה. לכאורה זה פלא. הרי אמרנו קודם שבזמן הנבואה השערים פתוחים. הקדוש ברוך הוא מדבר עם הצדיקים. מי שרוצה ללכת, היו בתי ספר לנבואה, היו פרחי נבואה. אדם רוצה להתחזק, הולך ולומד נבואה, הקדוש ברוך הוא יתגלה אליו. ואף על פי כן, אומר רבי צדוק, בזמן החוכמה אפשר לגלות את הקדוש ברוך הוא יותר מאשר בזמן הנבואה. וזה מה שהגמרא אומרת, חכם עדיף מנביא. מה הכוונה לגלות אותו יותר? באיזה בחינה לגלות אותו יותר? אומר, כתוב בספרים הקדושים יסוד מאוד גדול. יש, בבריאה, בעולם שלנו, יש מדרגות רוחניות. כל המדרגות הרוחניות שהן קשורות לקדושה, זה נקרא, ככה זה נקרא, בלשון הקבלה והחסידות, זה האור של השם עד 10 טפחים. מהקרקע עד גובה 10 טפחים, בדרך הנבואה אי אפשר לגלות את הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? מה זה 10 טפחים האלה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, 10 טפחים זה נקרא המקומות המתונפים והבתי עבודה זרה. פירוש הדבר, במקומות של הסתרה, איפה שיש תאוות חזקות, איפה שיש כפירה בשם, הנביאים לא יכולים לגלות את האור של השם במקומות האלה. הם יכולים לגלות את זה בכל מקום, אבל כל כך עמוק, כל כך עמוק, זה נקרא במקומות של התאוות הכי גדולות, הכפירה הכי גדולה, שם הנבואה לא יכולה לגלות את הקדוש ברוך הוא. מי כן יכול לגלות את זה שם? החכמים יכולים לגלות את זה שם. האור של השם, על ידי, בזמן החוכמה, האור של השם יכול לרדת מתחת 10 טפחים, ובזמן הנבואה לא יכול לרדת מתחת 10 טפחים. אומר רבי נתן, שכתוב בגמרא, מעולם לא ירדה שכינה מתחת 10 טפחים. שכינה מתחת 10 טפחים לא ירדה. מה זה שכינה לא ירדה? שכינה זה גילוי השם. גילוי השם לא יורד מתחת 10 טפחים. כביכול, הקדוש ברוך הוא אומר, תראו, מתחת 10 טפחים, זה נקרא המקומות של התאוות, היצר הכי חזק. אני לא מגלה את עצמי שם. כביכול, ככה הקדוש ברוך הוא אומר. מי כן מגלה את זה? באים צדיקים גדולים מאוד, והם מוסרים את הנפש, עוד מעט נראה באיזה בחינה, הם מוסרים את הנפש, על ידי המסירות נפש של הצדיקים, אפשר לגלות את האור מתחת 10 טפחים. וזה כל הסוד של נר חנוכה. כל הסוד של נר חנוכה זה שהיה החשמונאים מסרו את הנפש והמשיכו את האור של הקדוש ברוך הוא מתחת 10 טפחים. וזה אפשר אך ורק בזמן החכמים. זה חכמי התורה, חכמי התורה, כל העניין שלהם היה להמשיך ולגלות את האור של הקדוש ברוך הוא גם מתחת 10 טפחים. אבל מה הם ידעו? מה החכמים ידעו? החכמים ידעו שבעבודה, כמה שהם יהיו צדיקים וכמה שיהיו חכמים, כמה שהם ילמדו ויתפללו ויעבדו על עצמם, לא יצליחו לגלות את זה מתחת 10 טפחים. לגלות את זה מתחת 10 טפחים, זה יש רק דרך אחת, שהצדיקים, אותם חכמים,
מקבלים על עצמם מסירות נפש, שהם מוכנים למות, אם למות בחיים, למות כפשוטו, רק על ידי מסירות נפש, נוראית ונורא והיום, שהם לא רואים בכלל שום דבר, מוכנים לקבל לעצמם את האיסורים הכי גדולים, לקבל לעצמם את, את המיטות הכי משונות, רק באופן כזה אפשר לגלות את, את האור של השם מתחת לעשרה טפחים. ולכן אנחנו רואים שבזמן חורבן בית המקדש, סוף תקופת בית המקדש, ואחרי בית, שהיה בית המקדש השני, אחרי שהוא נחרב, ואז את תקופת התנאים, אנחנו רואים אצל התנאים מסירות נפש, או לקבל על עצמם מיטות משונות, או לקבל על עצמם איסורים. מדוע? מדוע התנאים היו מוכנים לקבל על עצמם, לא היו מוכנים, ביקשו מהקדוש ברוך הוא, ושורש החכמים של התורה שבעל פה, שקיבל על עצמו את האיסורים הכי גדולים, מי זה היה? רבי עקיבא. שרבי עקיבא, שסרקו את גופו במסריקות של ברזל, אז מה הוא אמר רבי עקיבא? אז שאלו אותו חברה, התלמידיו, אמרו לו, רבנו, אתה אומר קריאת שמע בכזאת אהבה, עד כדי כך, אמר להם, כל ימי הייתי מצטער, אתם אומרים, הייתי מצטער, מי תן פסוק זה לידי והקיימנו. שרבי עקיבא היה כל החיים שלו מבקש את המיטה הזאת. לכאורה זה לא מובן. למה שרבי עקיבא יבקש כזאת עם מיטה? ואחר כך נראה גם אצל התלמידים שלו, וכל עשרת הרוגי מלכות, הם כולם קיבלו על עצמם את המיטות המשונות האלה. מדוע? מה הסיבה? כי הם ידעו, הם ראו, שכל הדורות, מחורבן הבית, בית המקדש השני, הולך להיות כזאת ירידה רוחנית, והם קיבלו, הם הרגישו אחריות על כל הדורות, על כל הנשמות של כל הדורות, ובפרט על הדור שלנו. הם לקחו אחריות, והם הרגישו שהם חייבים לפעול, הם חייבים לפעול בשביל כל הדורות. רבי עקיבא ועשרת הרוגי מלכות ידעו, שאם הם לא יקבלו על עצמם כאלה מיטות משונות וכאלה איסורים, הם לא יכולים לפעול בשביל שאר הדורות. היה להם את ההשגה הזאת, לכן רבי עקיבא ביקש. רבי עקיבא, כתוב בספרים הקדושים, שהוא היה ניצוץ וגלגול של יעקב אבינו. יעקב אבינו התחיל את המלחמה הזאת, כי האבות פעלו, בפרט, כל האבות ובפרט יעקב אבינו, פעלו פעולה עד סוף כל הדורות. זה הייתה, זה היה ההסתכלות שלהם. אבל זה לא הספיק, הפעולה של האבות לא הספיקה, שכשהם הורידו את השכינה, את הגילוי עד מקום מסוים, באו התנאים והמשיכו את זה הלאה. לכן הם היו חייבים לקבל לעצמם את המסירות נפש. יעקב אבינו ראה את העקביים, ראה מה זה העקביים? את העקבת הדמשיכה, ראה את הדורות האחרונים, איזה ניסיונות הולכים להיות. הוא מסר את הנפש במלחמה עם עשיו, עם לבן ועם המלאך, לפעול לנשמות ישראל עד סוף הדורות. רבי עקיבא בא והמשיך את המלחמה שלו. לכן היה המשך בין התיקון שעשה יעקב אבינו לרבי עקיבא. ואם נתבונן טוב, השם שלהם רומז את כל העבודה שלהם. שיעקב זה יוד בעקב, יוד זה התורה, החוכמה, הקדושה של יעקב, נמשכת לתוך העקביים, לעקבת הדמשיכה, ורבי עקיבא זה גם עקב, אבל היוד ויש בסוף A. לפעמים כותבים עם A ועם א', אפשר לכתוב ברבי עקיבא גם עם A וגם א', שניהם נכונים, ועקיבא זה העקב יוד קי, להמשיך את האור שיעקב אבינו התחיל, יעקב אבינו התחיל את המלחמה הזאת, רבי עקיבא ממשיך את זה, עד סוף כל הדורות. לכן שניהם מתקלים את סוד הברזל, גם יעקב אבינו וגם רבי עקיבא. רבי עקיבא אמרנו שביקש למות במיטה הכי משונה, שיסרקו את גופו במסריקות של ברזל. מה זה הברזל הזה? זה כל דבר בגמרא זה סוד. למה, מה זה העניין דווקא של ברזל? יעקב אבינו הלך לחרן. כשהוא הלך לחרן, בעצם יעקב מבאר שבע והלך חרנה. קצת הזכרנו את זה. כשיעקב אבינו הלך לחרן, מה הדבר הראשון שיעקב אבינו הלך לעשות? מעשה מעבדת בת מלך. הבת מלך הלכה לאיבוד, איפה היא הבת מלך? היא נמצאת בארמון של הלא טוב. הבת מלך של יעקב אבינו, שזה אנשים שאיתם הוא צריך להקים את בית ישראל, את כל עם ישראל. איפה הן נמצאות? בארמון של הלא טוב. לבן זה שורש התומה והקליפה בעולם. בבית הזה נולדות האימהות הקדושות. מדוע הן נולדות שם? כי זה גזרה. גזרה שהבת מלך הולכת לארמון של הלא טוב. יעקב אבינו זה השני למלכות, הוא הולך להוציא את הבת מלך מהלא טוב. את מי הוא הוציא שם? את ארבע אנשים שלו, שאיתם הוא הוליד את כל עם ישראל. מי זה ארבע אנשים שלו? לאה ורחל, בלעה וזלפה.
ואם נסתכל טוב בראשי תיבות של השמות שלהם, בלעה, נלך קצת בסדר שונה, בלעה, רחל, זלפה, לאה, ראשי תיבות, ברזל. זה סוד הברזל. הברזל זה סוד הבת מלך שהלכה לאיבוד. יעקב אבינו הלך והתחיל להוציא את כל הנשמות, את כל הניצוצות הקדושה, הלך והוציא אותם מהארמון של הלא טוב. רבי עקיבא ראה ברוח הקודש שהיה לו, שכדי שהוא ימשיך את התיקון שיעקב אבינו עשה, כדי להוציא את כל הנשמות, לעזור לכל הנשמות, לכן הוא חייב לקבל על עצמו, למות במסירות נפש. מדוע למות במסירות נפש? מה זה המסירות נפש הזאת? ושימו לב, כשאדם מקבל על עצמו, אז זה לא אנחנו, זה הדורות הקודמים, זה התנאים, אבל כשאדם מקבל על עצמו כאלה איסורים, איך אנחנו קוראים לזה? מסירות נפש. מה זה המסירות נפש? אמרנו קודם שכל המלחמה בין התורה ליוון, בין חוכמת התורה לחוכמת יוון, זה המלחמה עם איזה נפש אנחנו מתחברים. האם עם הנפש הבהמית או עם הנפש האלוקית. כשהיצר הרע מתגבר על עם ישראל, מה עושים הצדיקים? מוסרים את הנפש, מוסרים את הנפש הבהמית. בזה שהם מקבלים על עצמם מסורים, הם מבטלים את הנפש הבהמית מכולנו, מכל עם ישראל. בכוחם, בכוח הצדיקים האלה, אז נמשך אלינו אור של הנפש האלוקית, כי הם ויתרו על הנפש הבהמית. הם מסרו את הנפש כדי להאיר לנו את הנפש האלוקית. לכן, הם עשו מסירות נפש בקבלת איסורים. רק כך אנחנו רואים את זה אצל התלמידים של רבי עקיבא. הראשון זה היה רבי שמעון בר יוחאי, שקיבל על עצמו, הוא ורבי אלעזר, הם קיבלו על עצמם את האיסורים של המערה. 13 שנה, זה היה איסורים עצומים ונוראים. אחר כך אנחנו רואים, הם ידעו שעל ידי האיסורים הם יפעלו פעולות גדולות. שרבי שמעון, בזכות האיסורים במערה, כמו שאנחנו אומרים בשיר, במערה צורים שם קנית אותך והדרכה. מה זה אותך והדרכה? את האור של של פנימיות התורה, של סודות התורה שגילית לכל הדורות, איפה קנית את זה? במערת צורים. ב-13 שנה שהיית במערה ולמדת התורה קבור בחול, שם קנית את התורה להעיר עד סוף הדורות. לכן רבי שמעון גילה לנו, הוא אמר, באי חיבורה, וזה החיבור יפקון מגלותה. שעל ידי העבודה שהצדיקים גילו לנו, בזה אנחנו נוכל להתמודד בגלות האחרונה. אז זה היה העבודה של רבי שמעון בר יוחאי. הגמרא במסכת בבא מציע מספרת, יצאו כבר מהמערה. עברו שנים, עבר כבר הרבה זמן. הגמרא מספרת שהבן של רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר ברבי שמעון, הגמרא אומרת שכל לילה היה לו פצעים בגוף, והיו יוצאים ממנו כל כך הרבה דם ומוגלה, שאשתו הייתה מחליפה לו 60 פעם את הסדינים בלילה. הייתה נותנת לו תחבושות וכל הלילה הייתה מחליפה לו את זה. אז אישה צדיקה, איזה מסירות נפש היה לה. יום אחד אומרת הגמרא שהיא שמעה את רבי אלעזר ברבי שמעון לפנות ערב, אומר בואו איסורים חביבים. אז היא הבינה שכל האיסורים האלה הוא מזמין את זה על עצמו. אז היא אמרה, אתה מזמין על עצמך את האיסורים ואני כל הלילה מחליפה לך תחבושות, אז היא ברכה לאבא שלה. ברכה לבית אביה. ואז נפתחה הדרך לאנשים לברוח לבית אבא שלהם. זה הכל מתחיל משם, כל הסיפור הזה. כל פעם שאישה, שיש בעיות של שלום בית, ואישה אומרת, אני הולכת לאבא שלי, זה הכל נמשך מהסיפור הזה. אז רבי אלעזר ורבי שמעון ממשיך לקבל על עצמו את האיסורים. מדוע? כי הם ידעו שרק על ידי קבלת האיסורים הם יפלו בשביל כל הדורות. בהמשך הסיפור הזה מספר את הגמרא דבר מעניין. אומרת הגמרא שרבי אלעזר נפטר כבר ואשתו הצדיקה נשארה אלמנה. באותו תקופה גם התאלמן אחד מגדולי ישראל. מי זה היה? רבי יהודה הנשיא. מה שהגמרא קוראת לו רבנו הקדוש. באותה תקופה הוא גם התאלמן. אז רבי אמר, שמעתי על אשתו של רבי אלעזר שהיא צדיקה מאוד גדולה. אז הנה אני אלמן והיא אלמנה. נעשה שידוך, נשתדך בינינו. אז הוא שלח לה שליח והוא הציע לנישואין. אז כדרך בינה יתרה ניתנה בנשים, היא שולחת לו בחזרה תשובה. היא אומרת לו, איך אתה מצפה שאני אתחתן איתך? היא אומרת לו, משל, אישה חכמה, הייתה אשתו של רבי אלעזר, אישה חכמה, היא אומרת לו, היתד שהגיבור היה תולה את כלי זינו, כלי מלחמתו עליו, יבוא הרועה ויתלה את תרמילו עליו? זה כזה ביזיון, עכשיו זה פלא גדול למי שולחת את התשובה הזאת.
לרבי יהודה הנשיא שכתב את כל המשניות, רבנו הקדוש הגמורה קוראת לו. אז היא אומר לו, היא אומרת לו, אתה ביחס לבעלי הראשון, איך אתה בכלל, איך אתה בכלל מעלה בדעתך שאני יכולה להתחתן איתך? אז בפשטות, אם היום, היום מציעים שידוך למישהי, ואתה שולחת כזאת תשובה, זה היינו מעבירים מסר בכל, לכל השטחנים והשטחניות, שלא יתעסקו עם האישה הזאת, להוציא אותה מכלל ישראל, לתת לה להישאר יהודיה, אבל בטח לא ש... חס ושלום, אם מתחתנים מישהו, מה היא תעשה לו? זה אישה כזאת, היא לא מתחתנים בשום פנים ואופן. זה אנחנו היינו מקבלים ככה. רואים פה מה זה מידות, מה זה מידת הענווה. רבי יהודה הנשיא קיבל כזה מכתב ממנה, מה הוא כותב? הוא כותב לה בחזרה, תשובה. מה הוא אומר לה בתשובה? הוא אומר לה, זה שהוא היה גדול מני בתורה, אני יודע, אבל מי אמר שהוא היה גדול מני במידות טובות? מה היא מחזירה לו בחזרה? את רואה, הצדיק הכי גדול בדור, אני כותב לך כאלה מכתבים, מה היא כותבת לו בחזרה? היא אומרת לו, עד היום ידעתי שהוא היה גדול ממך במידות. עכשיו אמרת לי שהוא היה גם גדול ממך בתורה. זה אי אפשר היה לעשות, אי אפשר היה לעשות את השידור. אם בהתחלה היינו מוצאים אותה מכלל ישראל, עכשיו זה כבר בכלל. מי בכלל מתעסק? מי שומע לכזאת אישה? רואי, מה זה מידת הענווה של רבי יהודה הנשיא? אומרת הגמרא שהוא קיבל את המכתב הזה, מה עשה רבי יהודה הנשיא? אנחנו היינו אומרים להשמיד, להרוג ולבית, להשכיח כל זכר של אישה כזאת. רבי יהודה הנשיא, זה פלא גדול. הוא הולך לחכמים, הולך רבי יהודה לחכמים, ושואל אותם, למה רבי אלעזר ברבי שמעון היה יותר גדול ממנו במידות? זה לא רק שהוא מקבל את דבריה, הוא אומר, רבי יהודה, אם היא אמרה את זה, כנראה שהיא יודעת על מה היא מדברת. אז אני צריך להבין למה באמת נקרא, למה באמת רבי אלעזר היה גדול במידות. באים חכמים ואומרים לו, היא צודקת, הוא באמת היה גדול ממך במידות. למה? כי הוא קיבל על עצמו איסורים, ואתה לא קיבלת על עצמך איסורים. אומרת הגמרא, איך ששמע את זה רבי יהודה הנשיא, מיד קיבל על עצמו 13 שנה של איסורים. איסורים נוראים. 7 שנים של כאבי שיניים נוראים, ואחר כך 6 שנים של כאבי מאיים. והגמרא מתארת שם איזה איסורים גדולים היה לרבי יהודה הנשיא. דבר ראשון, רואים מה זה מידות טובות. רואים מה זה מידות טובות. מעליבים בן אדם, פוגעים בו. עכשיו, מי בכלל מכריח את רבי יהודה הנשיא בכלל להקשיב לאישה כזאת? הפוך, יש פה דעת תורה, לא להקשיב לאישה כזאת. היום, אם היו שולחים לנו כזאת תשובה, היינו הולכים לשאול רב, הוא אמר לנו, אל תקשיבו לאף מילה שהיא אומרת. רבי יהודה הנשיא, זה מידת הענווה. מידת הענווה זה, שאפילו במצב כזה, הוא הולך לשמוע מה נאמר לו. ואז מגלים לו, אומרים לו, כן, היא צודקת, זה אמת. באמת, בתיקון המידות, רבי אלעזר היה יותר גדול ממך, בזכות הקבלת איסורים באהבה. אבל דבר נוסף שאנחנו רואים, שרבי יהודה הנשיא, זה היה סוף התנאים, סוף תקופת התנאים. התנאים ידעו תיקון עם ישראל זה על ידי איסורים, על ידי שהם קיבלו על עצמם איסורים. קיבלו על עצמם איסורים, הם העירו את התורה עד סוף כל הדורות. עד סוף כל הדורות הם העירו את התורה. כתוב באחד המפרשים של הספר שנקרא שער הכוונות של רבנו ארי, אחד המפרשים הגדולים שחי בערך לפני 100 שנה, 120 שנה, קראו לו השמן ססון, הוא כותב שם, הדבר הנורא והיום. הוא אומר, יש נשמות, ככה אומר השמן ססון, הוא אומר, יש נשמות שמבריאת העולם לא היה אפשר לתקן אותם. אי אפשר, מצד סודות חטא אדם הראשון הם ירדו עמוק מאוד מאוד, ואי אפשר לתקן אותם. הוא אומר, ובזכות שרבי עקיבא ועשרת הרוגים וחבריו קיבלו על עצמם את הלמות על קידוש השם, עשרת הרוגי מלכות, הוא אומר, כל יום ויום, ככה אומר השמן ססון, כל יום ויום, הקדוש ברוך הוא מוציא את הנשמות האלה מהמקומות שהם נפלו לשמה, ומזכך אותם, מתקן אותם ומחזיר אותם לקדושה. כי זה היה מסירות נפש של הצדיקים. ודרך אגב אנחנו אומרים את זה בתפילת שחרית. בתפילת שחרית אנחנו אומרים את הכוונה הזאת להוציא את הנשמות בזכות עשרת הרוגי מלכות. מי שמזוכה להתפלל שחרית, אומרים בבוקר בתחילת פסוקי דזמרה, אין נקמות השם, אין נקמות הופיע. אומר השם ססון, שם מוציאים את הנשמות מבין הקליפות. וזה אי אפשר לתאר איזה תיקון עצום ונורא נעשה בדבר הזה. אז זה הייתה העבודה שלהם. העבודה של הדורות האלה, של הדורות ההם, היה מסירות נפש כדי להאיר מתחת לעשרה טפחים. החכמים ידעו שלפני הגאולה, בזמן העקבית הדמשיכה, הדורות הולכים לרדת לחושך מאוד גדול, חושך רוחני מאוד גדול,
וכל עניינם היה לראות איך עוסקים בתיקון הדורות האלה. התחילו בזה החשמונאים. כשיוון הגיעו לארץ והתחילו לשלוט בארץ, שלטון יוון בארץ זה היה שלטון, חז"ל קוראים לזה, כתוב ארבע גלויות, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. תוהו ובוהו, חושך ותהום. חושך זה נקרא גלות יוון. זה, מה זה, למה זה נקרא חושך? שמחשיך את העיניים שלנו מלראות את האמונה, לראות את הקדוש ברוך הוא, להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. זה החושך, זה נקרא החושך. יוון התחילו את הפעולה הזאת בארץ. לכן לאט בהתחלה זה היה בדרך הפוך, הם באו לקבל מאיתנו, כי יוון קיבלו הרבה מחכמי ישראל בהתחלה. המלך הראשון שלהם היה התבטל לשמעון הצדיק, אלכסנדר מוקדון, הפוך, היה, הוא לקח את שמעון הצדיק כרבו ומורה הדרך שלו בהתחלה. ולפי הרבה דעות גם אריסטו חזר בתשובה. יש כאלה, ידוע שזה, אמנם זה לא, לא בוודאות, אבל יש מהראשונים שכותבים שאריסטו חזר בתשובה, ואפילו ראו מכתבים שלו שהוא חזר בו מכל הדרך שלו. זה היה בהתחלה. הבעיה הייתה שעם ישראל התחיל למצוא חן בעיניו תרבות יוון. התחיל להתקרב לתרבות יוון לא מצד לתקן אותם, אלא מצד להתפתות אחריהם. מכיוון שזה היה תרבות עם יופי חיצוני, אם זה חוכמות חיצוניות, יופי הגוף, תרבות הגוף, תאוות הגוף, ואז עם ישראל התחיל לרדת, ואז הגיע מצב שבעם ישראל, שחלקים או אחוזים מאוד גדולים בעם ישראל, קיבלו על עצמם את תרבות יוון, ממש לגמרי. כדורגל, כדורסל, טלוויזיה, אתרים, הכל הכל קיבלו על עצמם. ואז ראו, היה את המשפחה של החשמונאים, הם היו גרים בעיר קטנה, בכפר קטן שנקרא מודיעין, והם ראו שאי אפשר, אי אפשר לעצור את התהליך הזה רק על ידי מסירות נפש. החשמונאים שיצאו למלחמות, שיצאו למלחמות כנגד היוונים, הם לא יצאו למלחמות על דעת לנצח. אנחנו אומרים את זה בתפילה, שבתפילה שמוסיפים את את העניינים של חנוכה, אנחנו לא אומרים שהם, אומרים שמה, הערו נפשם למות. מה הכוונה הערו נפשם למות? החשמונאים יצאו על דעת שהם הולכים להרג. הם אמרו, כל היציאה שלהם למלחמה, זה היה בבחינת לעשות מחאה. לעשות מחאה כנגד כל התהליך של ההתייוונות. אז הם אמרו, אנחנו נמות, נמות. שהקדוש ברוך הוא יראה שעדיין יש בעם ישראל יהודים, נשמות, צדיקים, שמוכנים למות כדי לגלות אותו, כדי לא לתת לתרבות יוון להמשיך להוריד אותם. ואז ככה הם יצאו למלחמות. ואנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים, ניסים מאוד גדולים, בזכות מה? בזכות נקודת האמת שלהם. הם הלכו בנקודת האמת, הם הלכו על דעת למות. כתוב, יש ספר שיקרא מגילת חשמונאים, זה מהתנאים, יש לזה, זה דין של גמרא, משנה, ברייתא, זה מדברי חז"ל, מגילת החשמונאים, וכתוב שם שיהודה היה המנהיג הצבאי, הוא היה הכי חזק מבני מתתיהו, מה הם היו עושים לפני שהם היו יוצאים לקרב? איך הם מתכוננים? אנחנו רוצים זה, לגלות את הברייתא הזאת, את המדרש הזה לצה"ל, יכול להיות שזה ממש טקטיקות של מלחמה, שם יש טקטיקות של מלחמה, איך יוצאים למלחמה נכון. אז כתוב שם במדרש, שהיה להם מקום, לפני שהיו יוצאים למלחמה עם היוונים, היה מקום שקראו לו מצפה, והם היו הולכים שלושה ימים למצפה. ויהודה היה הולך עם הלוחמים, היה לו בהתחלה, היה לו איזה, יצאו בהתחלה חמישה, אחר כך 50, ובמלחמה האחרונה, אין לנו מספר מדויק, הם היו כמה מאות, כנגד כמה מאות אלפים. אז הם יצאו להילחם, לעשות אימונים. אז במצפה הם היו עושים אימונים. איך היו עושים אימונים? מה היו האימונים של החשמונאים? היו שלושה ימים אימונים לפני כל קרב, שלושה ימים האלה הם היו עושים תענית מהבוקר עד הערב. כל היום עושים התבודדות. זה האימונים של החשמונאים. האימונים של החשמונאים, זה, בגלל שזה עת צרה, אז הם ידעו את השיטה של ברסלב, 6 שעות התבודדות, עשו את זה כפול, בגלל שזה לפני מלחמה, עשו 12 שעות התבודדות כל יום, וכתוב שם, יש שם תפילת יהודה. תפילת יהודה לפני שהוא יוצא למלחמה. מה זה התפילה לפני שהוא יוצא למלחמה? אבא שבשמיים, אני לא יודע להילחם, אין לי כוח, גם אני בתענית, אז בכלל אין לי כוח. אני הולך, אתה עושה את המלחמה. אני לוקח חרב ביד, אבל אני מבוטל אליך לגמרי. אני לא יכול לעשות שום דבר. כל ההכנה שלהם למלחמה, זה היה הביטול,
היה שעות של התבודדות, שלושה ימים של התבודדות, שבשלושה ימים האלה הם מתבטלים לגמרי לקדוש ברוך הוא. זה נקרא נקודת האמת של החשמונאים. שהיו מוכנים למות והכירו ומסרו, עשו תפילות ומסרו את עצמם לגמרי, שהם מבוטלים לגמרי לקדוש ברוך הוא, בזה הם זכו לעשות את כל הניסים. כל הניסים זה היה בזכות הנקודה הזאת. כי אם הם היו הולכים עם איזושהי בחינה, כוחי ועוצם ידי, עשו לי את החיל הזה, אם היה להם את הנקודה הזאת, לא היו יכולים לפעול שום דבר. כי כל הנקודה של מסירות נפש זה לדעת, זה אני מוכן למות לכבוד הקדוש ברוך הוא, ואין לי שום כוח לעשות שום דבר. בזכות שהם הלכו בדרך הזאת, אז הם זכו לעשות את כל הניסים, שהיו לגמרי לא טבעיים, כמובן במגילת חשמונאים, איך התנהלו הקרבות. אז באותה תקופה אנחנו יודעים, זה לא כמו היום, יורים מרחוק, טילים, מלאטים, כל מיני פטנטים. שם היה חרב, ונלחמים פנים בפנים. אז כתוב במגילת חשמונאים, שיהודה היה יוצא איתם, היה, בהתחלה הם היו חמישה. חמישה כנגד אלפים, אחר כך היוונים הביאו עוד לוחמים, הם הביאו עוד לוחמים. אז יהודה היה אומר לאלעזר, אח שלו, היה אומר לו, אתה רואה שם אלף פילים? היה אומר לו, אלעזר, אתה לוקח את האלף פילים. אחר כך יוחנן, הבן האח השני שלו, אמר לו, יוחנן, אתה רואה שם איזה אלפיים מרכבות? אתה לוקח את האלפיים מרכבות. ככה זה היה. אז מה, אז היו לוקחים חרב ביד, היה רץ לאלף פילים, ומתחיל לעשות ימין ושמאל. מה הוא יכול לעשות? מה הוא יכול לעשות משהו? רק יכול לעשות ימין ושמאל, והקדוש ברוך הוא מפיל לו את כל האלף פילים. ככה היו, כפשוטו, ככה היו המלחמות שלהם. היו רצים, כל אחד היה לוקח גזרה. החלשים אלף, החזקים יותר 5,000, רצים אליהם, מתחילים לעשות עם החרב ימין ושמאל, וככה ניצחו את המלחמות. זה הניסים והנפלאות שהיה במלחמות עם היוונים. ואז, שאחרי שהיוונים עזבו את הארץ וחזרו, והדבר הראשון כמובן, לזכור שהם היו הכהנים. והתתיהו, אבא שלהם היה הכהן גדול, אחר כך הבן שלו, יוחנן, היה הכהן הגדול. כשהם הגיעו לבית המקדש, אז הם הגיעו, הם התחילו לתאר את בית המקדש, כמו שאנחנו אומרים גם בתפילה, ותיארו את חצרות קודשך, התחילו לתאר את בית המקדש, ואז היוונים, כמו שאנחנו יודעים, הם טימו את כל השמנים. אבל כל השמנים היו בתומה. הם חיפשו שמן טהור. רצו להדליק את המנורה בשמן טהור. למעשה צריך לדעת שעל פי ההלכה, וכתוב, אומרים חז"ל, מותר להדליק, אם אין שמן טהור, מותר להדליק בשמן טמא. אין איסור להדליק בשמן טמא. אפשר להדליק את המנורה בשמן טמא. אבל הקדוש ברוך הוא עשה מתנה מיוחדת עם עם ישראל. אמר, אמנם לפי הלכה מותר לכם, אבל בזכות המסירות נפש שלכם, אני רוצה שזה יהיה שמן טהור, וגם השמן הטהור הזה זה יהיה שמן מיוחד במינו. בוא נראה קצת, עוד מעט נתבונן מה זה. אני רוצה שזה יהיה שמן מיוחד במינו, שלא אפילו לא כשר השמנים הטהורים. ואז הם מצאו את הפח שמן. איפה הם מצאו את הפח שמן הזה? הרי היוונים הפכו את כל בית המקדש, וטימאו את כל השמנים. אז זה, איך הם לא טימאו את זה? ובפרט שכתוב, שמספיק שיווני ייגע בפח, אפילו לא יפתח אותו, רק ייגע בו הוא כבר מטמא אותו. זה גזרה של חכמים. אז איפה הם מצאו את הפח שמן הזה? אז כתוב שמתחת למזבח יש שני צינורות שנקראים השיטין שיורדים עד לתאומות. בשיטין היה נקב בצד, באחד השיטין היה נקב בצד, זה מתחת למזבח. בנקב הזה היה שם את הפח שמן הזה. הפח שמן הזה היה בנקב הזה, ממתי? מתקופת שלמה המלך. כשכתוב, מצאו פח שמן בחותמו של כהן גדול, אז הפח שמן הזה היה מתקופת שלמה המלך שם. ביהוידע היה הכהן הגדול, הוא שם שם את הפח שמן בחותמת של הכהן הגדול. והיוונים לא ראו את הפח הזה. ואז כל פח היו בבית המקדש מכינים כל פח ללילה. ככה זה היה הסדר של עבודת בית המקדש. להדליק במנורה היו שבע וזיחין, שבע קנים למנורה, ובתוך פח היה מספיק להדליק ללילה אחד. וכמו שאנחנו יודעים, הם שמו את זה ללילה אחד, וזה דלק, זה דלק 8 ימים. אז זה תקנו חז"ל, החכמים שהיו באותה תקופה, תקנו את חג החנוכה. כתוב בספרים הקדושים שהאור שאיר ב8 ימים האלה, זה כתוב בספר הרוקח, שזה מעין האור הגנוז שיהיה לעתיד לבוא.
יש לנו בסך הכל, אם נספור כמה נרות יש לנו בסך הכל, כל החג, כל הימים, אז זה ביום הראשון אחד וביום האחרון שמונה, אם נעשה את המספר זה יוצא 36 נרות בסך הכל. אומר הרוקח שהחידה ועוד מגדולי ישראל כותבים שכל חידוש שכתוב בספר הרוקח הוא קיבל את זה מאליהו הנביא. הוא היה בתקופת הראשונים, בתקופת התוספות. אומר הרוקח, ה-36 נרות של חנוכה כנגד מהם, למה דווקא 36? אומר שהקדוש ברוך הוא ברא ביום הראשון, מה הוא ברא ביום הראשון? הבריאה הראשונה של הקדוש ברוך הוא שהתורה מגלה לנו, ואומר אלוהים היא אור והיא אור. הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא, הוא ברא את האור. לאחר מכן הוא גנז את האור הזה. הוא גנז את, מתי הוא גנז אותו? זה היו בכמה שלבים. מתי הוא גנז את האור הזה? ביום רביעי בבוקר בנצח חמה של בריאת העולם, בסיפור בריאת העולם, ביום רביעי בבוקר הקדוש ברוך הוא גנז את האור הזה. האור הזה נגנז. אומר המדרש שביום שישי, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, לכבוד בריאת אדם הראשון, הוא יחזיר את האור הזה, את האור הגנוז לעיר. והאור הזה יאיר כל יום שישי, מבוקר, יום שישי, עד שקיעת החמה ביום שישי, 12 שעות, האור הגנוז יאיר בעולם אחרי שהוא נגנז. הגיע שבת, האדם הראשון חטא, ונגזר עליו הגזרה שיגרש בגן עדן. אומר, זה כתוב במדרש ובירושלמי, באה השבת וביקשה מהקדוש ברוך הוא, אני מבקשת ממך, תאיר עוד 24 שעות לכבודי את האור הזה. אז האור הזה, האור הגנוז, נשאר עוד 24 שעות. אז יוצא ש-12 שעות של יום שישי, עיר האור הגנוז, ועוד 24 שעות של השבת, בסך הכל עיר האור הגנוז 36 שעות נוספות. ה-36 שעות נוספות האלה, זה למעשה לא היה צריך שזה יהיה. זה מתנה לכבוד אדם הראשון, כך אומר המדרש. והשבת ביקשה גם שיהיה עוד 24 שעות בשבילה, האור הזה. סך הכל עיר 36 שעות. אומר הרוקח, והאור הזה יאיר לנו לעתיד לבוא. צריך לדעת שהכוונה, שאנחנו אומרים שמאיר האור הגנוז, הכוונה, כל מה שכתוב, תמלא הארץ דעה לעתיד לבוא, כמים לים מכסים, שיתגלה אור השם, המלכות של הקדוש ברוך הוא, שכל, שיפתח לפני כל אחד ואחד מאיתנו, אין סוף מעיינות של חוכמה, כל זה נקרא האור הגנוז. אז האור הגנוז הזה יאיר את ה-36 שעות. אומר הרוקח, שה-36 שעות, ה-36 נרות של חנוכה, כל נר זה כנגד שעה אחת מהאור הגנוז. כתוב בספר הרוקח שממש כפשוטו, בתוך הנרות של חנוכה מאיר האור הגנוז שאיר לאדם הראשון בימים האלה, בזמן שהקדוש ברוך הוא ברא אותו. ומה המשמעות של האור הזה? מכיוון שזה לא ממין הנהגת העולם, זה לא מדרך הרגילה של הנהגת העולם, לכן האור הזה יכול להאיר במקומות הכי נמוכים. הוא יכול לרדת עד למקומות הכי נמוכים ולהאיר לנשמות שכל הבחינות הרגילות לא יכולות להאיר להם בגלל שהם נמצאים בכזאת הסתרה. אז, ולא, אי אפשר לעורר אותם בגלל הגודל ההסתרה שבה הם נמצאים. האור של חנוכה שנמשך מהאור הגנוז, אז הוא יכול להאיר למקומות האלה. וזה, לכן אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, זה נקרא אור הצדיק האמת. כי מה ההבדל? מה זה שהרבה פעמים שומעים את המושג אור הצדיק האמת? מה זה אור הצדיק האמת? הגמרא אומרת שכינה לא יורדת מתחת לעשרה טפחים. ההנהגה הרגילה של הקדוש ברוך הוא, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אני בראתי עולם, בראתי טוב ורע, תבחרו בטוב, אני אעיר לכם. אתם יורדים מתחת לעשרה טפחים למקומות המטונפים, אני לא מאיר לכם במקומות האלה. לא, שכינה לא יורדת למקומות האלה. לא מתאים. הקדוש ברוך הוא אומר, לא מתאים לי להאיר לכם במקומות כאלה. באים הצדיקים האמיתיים, זה נקרא הצדיקי האמת, שמוסרים את הנפש. ובזכות המסירות נפש שלהם, הקדוש ברוך הוא מאיר מתחת לעשרה טפחים. הם ממשיכים את האור מתחת לעשרה טפחים, וזה בזכות המסירות נפש של החשמונאים, נעשה העניין של חנוכה, המצווה של חנוכה, שמאירה מתחת לעשרה טפחים. לכן החנוכה זה נקרא אור הצדיק האמת שיורד מתחת לעשרה טפחים. אנחנו יודעים שרבנו גילה לנו, שלפני עד ביאת משיח צדקנו, עיקר ההמשכה, עיקר הגילוי לדורות האחרונים, זה מנשמת רבנו בעצמו. ורבנו אמר על עצמו, כי לכל אדם יש לו שורש בפסוק, בתורה. ורבנו אמר על עצמו, שהשורש נשמתו נרמז בפסוק נחל נובע מקור חוכמה. אז כתוב, אומר רבנו ארי, סליחה, כתוב בזוהר הקדוש,
שנחל נובע מקור חוכמה, זה סוד שלם של כוונות. זה נחל, נחל זה זורם, הוא זורם, הוא ממשיך. מאיפה? הוא נובע מהמקור של החוכמה, הוא ממשיך חוכמה למטה. הוא ממשיך את החוכמה למטה. וזה הסוד של חנוכה. לכן, כשמדליקים נר חנוכה, זה כתוב, רבנו ארי כותב את זה בשאר הכוונות, כשמדליקים את הנר של חנוכה, לכוון בשם קדוש שנקרא נחל. ואיפה מתי מכוונים את זה? בברכה. להדליק נר חנוכה. יש מחלוקת, אם צריך להגיד להדליק נר של חנוכה, או להדליק נר חנוכה. רבנו ארי אומר, אל תגיד של. אל תפריע לנחל. אל תפריע לנחל נובע מקור חוכמה. שיהיה נחל. נחל נובע מקור חוכמה, זה כשאנחנו אומרים, אז זה כתוב בכל פשוטו, לכוון השם קדוש שנקרא נחל. אז אנחנו לא מכוונים, לא יודעים, אנחנו לא יודעים איך לכוון שמות קדושים, אבל אנחנו אנשים פשוטים, אז לכן שמדליקים נר חנוכה, לכוון ישר נחל נובע מקור חוכמה. להמשיך, כשאנחנו מכוונים להמשיך את האור של רבנו למקומות הכי נמוכים. כי זה הכוונה של הנחל. להמשיך אור מאוד גבוה, מבחינת האור הגנוז, למתחת לעשרה טפחים. להמשיך את זה למטה למטה. אז וזה, מאיפה אנחנו ממשיכים את זה? ממשיכים את זה ממקום מאוד מאוד גבוה, שגם נקרא נחל, וזה נרמז, נוצר חסד לאלפים. מה זה נוצר חסד לאלפים? יש מקום מאוד גבוה שהוא חסד לאלפים, לכל הנשמות שנפלו, לכל הנשמות שנפלו, יש שם חסד ששמור, מתי ואיך האור הזה יורד משם, נוצר חסד לאלפים, זה ראשי תיבות נחל. ואז על ידי שאנחנו מכוונים, נחל נובע מכוח חוכמה, אנחנו ממשיכים את זה, ואז לאן אנחנו ממשיכים את זה? למטה למטה. ואז מה קורה למטה למטה? עוד פעם נחל. נפשנו חיכתה לשם. נפשנו חיכתה לשם, זה גם כן, ראשי תיבות נחל. שאנחנו מקבלים באור, כשזה מגיע אלינו, פתאום אנחנו מתחילים להתעורר ומצפים לישוע של הקדוש ברוך הוא. אז כל ההמשכה של חנוכה, זה להמשיך את זה למקומות הכי רחוקים והכי נמוכים. לכן מדליקים את נר חנוכה, צריך להשתדל. אמנם אפשר להדליק את זה כל הלילה, אבל מי שיכול, אז יש עניין להדליק את זה בצאת הכוכבים. צאת הכוכבים, מתי זה יוצא? השנה 5 ו-5. בין 5 ל-5 ו-5 זה צאת הכוכבים, להדליק את זה, כי עיקר הזמן של ההדלקה הזה מחצי שעה, מצאת הכוכבים במשך חצי שעה. ואז, כתוב שאז, הקדוש ברוך הוא מוריד את השכינה, השכינה יורדת למטה, לעשות בירורים בעולמות. מה זה בירורים בעולמות? ללקט את הנשמות, להעיר לנשמות הרחוקות, כל יום, זה נעשה כל יום, כל יום בצאת הכוכבים, אז הקדוש ברוך הוא מוריד את השכינה למטה, זה להעלות את הנשמות. מה אנחנו עושים בחנוכה? כשאנחנו מדליקים את הנר, זה בדיוק כשהיא מתחילה לרדת. היא מתחילה לרדת למטה, אז אנחנו ממשיכים לה אור מיוחד, זה האור שמאירים לה, את האור הגנוז, שמאיר בנרות, אנחנו נותנים את זה לשכינה, ואז היא יכולה לרדת למטה, להעלות את כל הנשמות הכי נידחות, הכי רחוקות, שכל השנה אי אפשר לעורר אותם, להחזיר אותם בתשובה, אפשר להחזיר אותם בתשובה בחנוכה. לכן אחד הכוונות של חנוכה זה לכוון לנשמות הכי רחוקות. שאנחנו מכוונים, מדליקים נר חנוכה, מדליקים את נחל נובע מקור חוכמה לנשמות הכי רחוקות. ואז זה מעורר אותם. לכן מי שיכול, איפה מדליקים את הנר חנוכה? אז אנחנו יודעים, הגמרא אומרת, שמדליקים את זה לרשות הרבים. לרשות הרבים, ולהעיר למי? עד שתכלה רגל מן השוק. מה זה רגל מן השוק? רגל מן השוק, יש פירוש על פי הפשט. זה חצי שעה אחרי השקיעה, בתקופת הגמרא, בזמנם, חצי שעה אחרי צאת הכוכבים עדיין היו מסתובבים ברחובות. אחר כך כבר לא היו מסתובבים. כי לא היה אור, לא היה תאורה כמו בימינו. אז זהו, החושך הזה חושך, זה חושך אמיתי, כולם הולכים לבתים. לכן חצי שעה אחרי צאת הכוכבים, אז כבר אין אנשים בחוץ, זה נקרא עד שתכלה רגל מן השוק. מסביר רבנו ארי, שלפי האמת, מי זה רגל מן השוק? שוק זה המקומות החיצוניים, רגל זה הנשמות שנפלו בעקביים, בסוד הרגלים, בסוד העקביים, עד שנעלה את כל הנשמות אנחנו מדליקים את נר חנוכה. זה הכוונה, מדליקים נר חנוכה עד שתכלה רגל מן השוק, עד שנעלה את כל הנשמות מהמקומות החיצוניים. לכן, עיקר העניין זה להדליק נר חנוכה החוצה,
לרשות הרבים, כדי להעיר לנשמות שנמצאים בחוץ, בחוץ. אבל אנחנו יודעים שבדורות האחרונים, למעשה זה כבר כתוב בגמרא, שבמקומות שקשה להדליק בחוץ, שידליקו בבית. זאת אומרת, גם בבית אנחנו יוצאים מדי חובת להדליק נר חנוכה. בדורות האחרונים, יש קהילות שלמות שנוהגים דווקא להדליק בבית. נוהגים דווקא להדליק בבית. אבל לכאורה זה פלא, כי בגמרא כתוב שהעיקר זה להדליק החוצה, ובפרט שמסבירים לנו את הסוד, שזה להעיר לנשמות בחוץ. אז צריך להדליק את זה, אדרבה, צריך להדליק את הנר חנוכה החוצה. איך התפתח עניין שדווקא להדליק את זה בבית? אז כתוב בספרים הקדושים, פעם אמרנו את זה מסברה, אחר כך ראינו שזה כתוב. היום הנשמות שנפלו רחוק רחוק זה בתוך הבית. צריך להעיר את זה, צריך, אנחנו כבר גם בתוך הבית זה רשות הרבים. לכן מדליקים נרות חנוכה, יש מנהג להדליק נרות חנוכה גם בתוך הבית. אז כל הכוונה זה בעזרת השם, שבוע הבא, צריך לדעת, זה 8 ימים שמאיר בחינת האור הגנוז, ואז נפתחים שערים מיוחדים, בשמונה הימים האלה נפתחים שערים מיוחדים, ואנחנו מדליקים את הנר חנוכה, זה לכוון, כאשר את עצמנו עם רבנו, נחל נובע מקור חוכמה, להעיר לנשמות הכי רחוקות. להעיר לעצמנו, לחברים שלנו, לבני המשפחה שלנו, לכל יהודי ויהודי, וזה כפשוטו, זה פועל. לכן מי שיש לו עסק או הוא נמצא בזמן, בצאת הכוכבים, במקומות מרכזיים, טוב להדליק, טוב להדליק שם נרות חנוכה. אם יש לו מישהו, יש לו איזה חנות, הוא מכיר מישהו עם חנות, או איזשהו עסק, במרכזים, אדרבה, אז להדליק שמה, להדליק בחוץ, לעשות חנוכיה מהודרת, להדליק שמה, יבוא אנשים, יראו חצי סנטימטר, שלבת של חצי סנטימטר, ועכשיו הם חוזרים בתשובה. מהחצי סנטימטר הזה הם חוזרים בתשובה, כי האור הזה זה אור מאוד מאוד גדול. לכן יש עניין, אדרבה ואדרבה, להירצון.